מי שרוצה לקנות טלוויזיה עומד בפני התלבטות, לקנות טלוויזיה חכמה, לקנות טלוויזיה רגילה ולחבר למכשירים חיצוניים, איך לצרוך תוכן מהאינטרנט, אמיתי, מה עושים? אז באמת, המחשב אנחנו נמצאים ברוב היום, יש בו המון דברים שאנחנו עושים, ובשאר היום אנחנו בטלוויזיה, ואנחנו רוצים להביא את החוויה של המחשב לטלוויזיה, ויש לזה מגוון פתרונות, רובם בינוניים, זאת אומרת, זה נושא שעדיין לא פתור בעולם הטכנולוגי. עם מה נתחיל? נתחיל עם הקופסה. בסדר, אז הקופסה הזאת של LG נקראת Smart TV Upgrader. המוצר הזה נועד לאנשים שהטלוויזיה שלהם אינה חכמה ויש לה יציאת HDMI. קונים את זה, מחברים לטלוויזיה וזה מביא את כל היכולות של טלוויזיה חכמה. אפשר לראות שיש שם תפריט של אפליקציות, כמובן אפשר לראות יוטיוב ודברים כאלה. בסך הכל מוצר טוב, הם גם בנו שלט שהוא יחסית טוב, כי כפי שאפשר לראות בתנועות עם היד אפשר לכוון את העכבר, שזה תחליף טוב. אבל המוצר הזה הוא מאוד יקר, הוא עולה 1,190 שקלים, וזה לא כולל כבל HDMI, וזה מחיר מאוד מאוד גבוה. במחיר הזה אפשר כבר לקנות מסך טלוויזיה חדש קטן, אז ספק אם זה הפתרון הכי טוב. פתרון נוסף, שגם הוא למעשה חיבור חיצוני לטלוויזיה, הוא הדונגל, שעמיתי הציג לנו מיד. העיקרון הוא מאוד פשוט, plug and play. אתה מחבר את הדונגל לטלוויזיה, ועולה לך מערכת הפעלה של אנדרואיד, שאנחנו רואים אותה פה על המסך. בואי, אני אעזור לך עם זה. לא תעזור לי. אתה יכול לגלוש באפליקציות, למעשה כל האפליקציות שקיימות במרקט של האנדרואיד אפשר להשתמש בהן. אפשר לגלוש באינטרנט, בפייסבוק, להתחבר ליישומים השונים. על פניו, פתרון מאוד נוח, יחסית לפתרון שנשארינו גם יותר זול, אבל התוצאה היא לא נוחה, יש פה בעיה של ממשק משתמש. השלט שמגיע עם זה קולט בערך ממרחק של מטר, וזה מאוד קשה לדפדף. זה כמו לגלוש באינטרנט עם מקלדת, זה פשוט פתרון לא נוח. כאן אנחנו חיברנו עכבר ומקלדת, אבל מול הטלוויזיה, על הספה, אתה לא יכול לעבוד עם עכבר, זה פשוט לא פתרון. הרעיון היה טוב, הם לקחו מערכת הפעלה אנדרואיד וחיברו אותה לטלוויזיה, זאת אומרת, אנדרואיד נהדר, יש שם אין סוף אפליקציות, לכל גוף תוכן יש אפליקציית אנדרואיד. בפועל, זה כמו שחיברו טלפון סיני זול לטלוויזיה, חלק מהאפליקציות לא עובדות, נתקעות, השליטה בזה היא מאוד בעייתית. המוצר הזה עולה $50 בערך בדיל אקסטרים, בארץ ניופן מוכרת אותו בשם ניופן סמארט קי, וגובה עליו 600 שקלים, אבל אנחנו אומרים כרגע לא לקנות. לחכות, לא כדאי לקנות. זה מוצר פשוט, זה לא, לא כיף, בשל. אתם תתאכזבו מזה. אז בעצם הפתרון הכי בשל שקיים היום בשוק זה לקנות סמארט טיווי. אפשר לקנות כמובן טלוויזיה חכמה מן המוכן, טלוויזיה שיש לה חיבור אינטרנט, היא מגיעה עם ממשק שמתאים לגלישה באינטרנט, כמו הטלוויזיה שאנחנו מציגים פה, זה סמסונג סמארט טיווי, היא מגיעה עם אפליקציות בינלאומיות, כמו יוטיוב או וימאו, וגם אפליקציות מקומיות, כמו אורלנדו סרטים, וואלה, מאקו, ועוד אפליקציה שאני רוצה לדבר עליה שנקראת סמארט וי-או-די, זו אפליקציה מיוחדת לבעלי סמסונגים, סמסונגים חכמות, שהיא גם כן מכילה סרטים בתשלום נוסף, וכן תכני ילדים והופעות חיות, הכל פול HD במנוי של 30 שקלים לחודש. זה פתרון שיכול במידה רבה להוות איזשהו איום על הוט ויס, כי בטלוויזיה יש כבר מקלט עידן ל-1-2-10, את התכנים הנוספים שלך, סרטים, אתה קונה בנפרד מה-VOD, וכבר בעצם לא צריך טלוויזיה רב ערוצית. לסיכום, בואו נעשה כאן, ראינו שלושה סוגים שונים של פתרונות מבחינת הסוג טכנולוגיה, מבחינת הסדר גודל במחיר. מה מתאים למי? לדעתי מי שקונה טלוויזיה היום לקנות רק טלוויזיה חכמה. אין סוף אפליקציות כי זה עדיין תחום שמתפתח ומערכות הפעלה עדיין לא סגורות, אבל מה שיש זה כבר נחמד ומוסיף המון, והבדלי המחירים לא גדולים. טלוויזיה כזאת עולה 2,300 שקל, שזה לא מחיר בשמיים בשביל טלוויזיה חכמה, ואין הבדל גדול מול טלוויזיה שאינה חכמה. למי שלא, אין לו טלוויזיה חכמה ולא רוצה להשקיע את הכסף, אני חושב שהפתרונות ביניים שקיימים היום אינם טובים, ועדיף פשוט לקנות כבל HDMI ולחבר למחשב בשיטה הישנה כדי לקבל את התכנים האלה. אוקיי, תודה, אמיתי. תודה.